בחיים לא קרה לנו דבר כזה במסיבה. מה שקרה, השוטרים מכריחים אותנו לשכב על הרצפה, יש פה טילים. יורים עלינו טילים? יורים עלינו טילים באמצע מסיבת טבע. מה זה כל הטילים האלה? אני בעלם. יש כאלה, יורים עלינו טילים באיזה מסיבה. מחבלים! יש פה מחבלים! תקשיבו, יש פה משטרה! נועה, זה לא גרעין מה שאת אומרת, יש פה משטרה! יש פה משטרה, חייבים לראות בהם! חייבים להרוג אותם, זה לא גרעין מה שאת אומרת, מה שקורה פה! נועה, יש פה מלא שוטרים עם אקדחים! הם יראו בהם! הם יהרגו אותם! נראה לה שהם יתנו לנו! זה לא יעשות לנו משהו! אין פה בטוח, נכון? לא. כל החלון לא פתוחים. אין דופק. בואי נחפש ניידת, נלך לניידת. ניידת שם? לא. תקשיבי, אני לא יודעת לאן אנחנו הולכים. איפה החוטף? תקשיבו רגע,
עיניים, עיניים לכל הצדדים. יש חדירה של מחבלים. עיניים לכל הצדדים. אבל מה אנחנו אמורים לעשות? אתם רואים אנשים רצים, תעוץ על הכפר השני. איפה המשטרה? יש כל כך הרבה משטרה באירוע, הם לא יכולים לבוא להציל אותנו? זה צבא, לא משטרה. להגן עלינו? זה משטרה. אנחנו עדיין פה, זה לא גני, זה לא גני מה שקורה פה. כמה מחבלים זה? הם כולם רוצים לשם. זזי, זזי. משטרה, איפה משטרה בצבא? אני לא מבינה. משהו לא כדאי. זה המשטרה, תצטרף אותם, אנחנו לא יודעים. בואי, בואי, בואי. בואי, בואי. בואי, בואי. מה הם אמרו לי? תקדם כמה שלא מזרחה? מה זה מזרחה? מה זה מזרחה? זה לא נראה לי גני. שנייה, אתה תקרא. שנייה, מה? גם לי זה לא נראה גני. אבל איך המשטרה לא הולכים לנטרל אותם? זה לא נראה לי הגיוני. משהו לא הגיוני. זה לא הגיוני. וואי וואי. אמרנו, פריאות. לא, אבל אני לא נשלח אותם, אני מבחינת פה. פשוט אותו ככה, אנחנו נלך להביא אותם. לא שחדר, לא פשוט. אפשר לבוא איתכם? אפשר לבוא איתכם? פשוט רחוק, לא פנינו לך, שם אותו פה. רגע, תני להם, נו, רגע, שנייה, רגע. אוטו שלושה באמצע הכביש.